את הפירות, כך מבערים את הדמים. כיצד? הרי שמאחר רימונים של שביעית, והרי אורחי בדמיהן. כלו הרימונים מן האילנות שבשדה ונשארו אצלו מן הדמים שמאחר בהן, חייב לבער הדמים. כיצד עושה? קונה בהן מאכלות וחלקה מזון של הסעודות לכל אחד ואחד, וישליך המעות ועם המלח, לא מצא אוכלי. למדנו כבר את ההלכה הזאת שהשביעית תופסת דמיה. מה הכוונה תופסת דמיה? אדם מכר פירות של שביעית, הכסף שהוא קיבל, גם הוא, יש לו דינים של אותם הפירות. אז אותם הפירות, צריך לבער אותם. מגיע ענת הביעור, צריך לבער. לדעת הרמב״ם, מה זה ביעור לדעת הרמב״ם? לא, הרמב״ם ישרוף. הרש והרמב״ם סוברים להפקיר. אבל הרמב״ם סובר לשרוף ממש. אז אם הגיע עכשיו הזמן שלמשל הרמב״ם לוקח דוגמה, אדם מכר רימונים, אסור לסחור בפירות של שביעית, אבל יש אופנים שמותר למכור. מוכר מעט, אסף מהשדה כדי לאכול ונשאר לו, אז יכול למכור את מה שנשאר לו. מכר קצת את הרימונים האלה, מעט, ככה. הכסף שהוא קיבל בעבור הרימונים, גם הוא קדוש בקדושת שביעית. צריך להזדרז, לאכול את הכסף הזה. לא, לא, לא. זה לא מעשר שני, מעשר שני מעלים לירושלים. שביעית אתה אוכל בכל מקום, רק צריך למהר, להזדרז לכל בזה אוכלים, ולאכול אותם בקדושת שביעית, לפני שיגיע עונת הביעור של מה? של הרימונים שמכרת. רימונים, שקלו רימונים מן השדות. ברגע שאין רימונים בשדות, אז... אבל הכסף שהוא קיבל, מי אוכל את זה? מחלק למי שרוצה. נותן, הוא אוכל, נותן במתנה, הוא עושה הכל. אוכל לפני שיגיע זמן הביעור. ברגע שהגיע זמן הביעור, מה צריך לעשות? שרוף הכסף, אם זה דולרים. ואם זה מטבעות של זהב, מה יעשה איתם? שים אותם בים המלח. מה, ים המלח אוכל את המתכות גם כן. אז ברבות הזמן זה לא יישאר שם. אז זו הכוונה, ישמיד את זה, זו הכוונה של הרמב״ם. שמכיוון שהגיעה עונת הביעור וצריך לשרוף את זה, אז מה צריך לעשות בממון? צריך לשרוף אותו. לכן אומר לך הרמב״ם, תזדרז. מכרת קצת פירות של שביעית, תזדרז. תאכל את כל מה שיש לך ביד לפני שיגיע עונת הביעור. כי אם יגיע עונת הביעור, תצטרך לאבד את הממון הזה, לדעת הרמב״ם. זה כמובן לשיטת הרמב״ם. אבל לשיטת הסוברים שמפקיר את הפירות, אז גם פה מפקיר את הכסף. אז צריך לקחת שלושה אנשים שאוהבים אותו, שלא ייקחו לו את הכסף. כי מגיד, הרי הממון הזה הפקר, יש לו $1,000, כל אחד יגיד, יופי, קח את $1,000 לעצמו, ואז יוצא שהוא מפסיד. אז אחרי לוקח שלושה מאוהביו, שהם מבינים אותו, שהם יודעים שהוא מפקיר, בצד הדין הוא רוצה להפקיר, לא בשביל שהוא רוצה לאבד את ממונו. אז הם לא ייקחו לו את כספו. ואז מפקיר את זה בפני שלושתם, והם עוזבים אותו והולכים, והוא לוקח וזוכה בכסף הזה חזרה. זה לשיטת שאר הפוסקים. ואם אין לו שלושה מאוהבים, כמו שכתוב שם על אותם אלה שלא היה להם אוהבים, אז כתוב בירושלמי, אמר להם, תבואו באמצע הלילה, תפקירו את זה. מקום שאף אחד לא רואה, ואז תפקיר, תחזור ותזכה בזה. זה הדין לשאר הפוסקים, וככה אנחנו נוהגים היום. שצריך להפקיר, אז גם בממון, אם אדם מכר איזה שהם פירות של שביעית, אז הולכים לפי הסוג הזה של הפירות שהוא מכר. אם מכר רימונים, אז הולכים לפי זמן הביעור של הרימונים, צריך להפקיר את הכסף. אם מכר לימונים, אז לפי הזמן של הלימונים. כל סוג, מה קיבל? פה $100, פה 100, כל 100 לפי החשבון שלו. מתי שיגיע עונת הביעור של הפירות שמכר, גם 100 אפשר לחלק אותם לשלושה חלקים. ואז, מה שכנגד הפרי הזה, מבער את זה, ומה שכנגד הפרי הזה, בעונת הביעור שלו, כל אחד בזמנו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. תודה רבה.